מה, מה את מכינה? עין. מה טעים? תראי לי את העין. מה אתה רוצה? ואני רוצה שתכיני גם קרואסון שוקולד וקפה. שוקולד? כן. לא, תודה. אבא, אחרי זה תסדר? כן, אני צריך לסדר. טוב. אז אחרי זה תשב על הסביכה הזאת. טוב. ואני אעפר אותך. ותשב קרוב אליי. טוב. ואחרי זה מה אתה רוצה לקרוא? אחרי זה. בוא, אחרי זה מה אתה רוצה לקרוא? טוב? מה האפשרויות? מה אתה רוצה מכאן אחרי זה? אני מאוד רוצה לק. לא, לא לק, שפתון. טוב. למה לא לק? אבא. למה לא לק? בנים לא שמים לק. אבל זה הכי יפה. אבא. למה לך יש לק? כן. איפה? תראי לי. שיר צבע לקרוא. הנה. מי רוצה לקרוא? עוד יפה. כי ששמים את האודם על השפתיים, זה מה שמידה כדי לקרוא. אז מי רוצה להתאים לה, אביב? דב. לא. למה? תהיו תינוק עוד. שאת רוצה להפך? לא. שאני אאפר אותך? לא. כי להגיד לך משהו? שאם אני שם עודם על היחליים, זה ממש מדגדג. את רוצה? לא, אם את לא רוצה שאני אעשה אותך, אז אני לא רוצה שאתה עושה אותי. הבנתי. אז מה?